בעזרת השם, השבוע נראה כמה נקודות מפרשת השבוע שקראנו בשבת, פרשת ויחי, הפרשה שמסיימת את חומש שמות, ואחד הנושאים המרכזיים בפרשה זה הברכות שיעקב אבינו מברך את השבטים, את הבנים שלו, שהם השבטים, הברכות שהוא מברך אותם. בזוהר הקדוש כתוב שבשעה שיעקב קרא לבניו לפני פטירתו, הוא אמר, יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. מה הכוונה אגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים? חז"ל, גם במדרש, גם בזוהר, אומרים שיעקב אבינו רצה לגלות לבנים שלו את הסוד של הגאולה. איך תהיה הגאולה? מה, את כל סודות הגאולה הוא רצה לגלות להם. אבל הסתלקה ממנו שכינה, כוונה רוח הקודש הסתלקה ממנו. מדוע? אומרים חז"ל, כי לא היה לו, אין רשות לאף אדם לגלות את סוד הגאולה. הדבר הכי נסתר זה סוד הגאולה, איך תהיה הגאולה. לכן הסתלקה ממנו רוח הקודש. לכן מיד יעקב הבינו שראה את זה, הוא הבין שאסור לו לגלות את הגאולה, אז הוא התחיל לברך את הבנים שלו. על זה אומר הזוהר הקדוש, שמה שכתוב, לא היה לו רשות לגלות את הגאולה, את סודות הגאולה, אומר הזוהר הקדוש שהכוונה היא לדבר על זה בגילוי. בהתגליה לא היה לו רשות, אבל בהסתרה היה לו רשות ליעקב אבינו. לכן יעקב אבינו, למעשה כל הברכות שהוא ברך את הבנים, שזה השבטים, בדרך סוד ובדרך רמז, כל ענייני הגאולה נרמזים בזה. אז אנחנו קצת נתבונן, כמובן רק נקודות מועטות מתוך זה, אבל נתבונן קצת מה רמז לנו יעקב אבינו בתוך הברכות שהוא ברך את הבנים. ומעניין לראות בפרשה, אז אנחנו יודעים שלומדים את התורה צריך לדייק בכל מילה. אז זה מתחיל, ויקרא יעקב אל בניו. ויאמר, יאספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אז מה אומר להם? יתאספו. בואו תתאספו אליי. להתאסף זה הכוונה להתקבץ ביחד. יאספו ואגיד לכם. מה כתוב מיד אחרי זה? יקבצו ושימו בני יעקב. מיד שואלים את השאלה, הרי הרגע אמרת, יאספו. מה עכשיו אמרת יקבצו? בשביל מה יעקב הבינו? מיד חזר עוד פעם להגיד להם לשון של התאספות והתקבצות. אמרת יאספו, אז הם נאספו, הם איתך. מה עכשיו שייך להגיד יקבצו? אז זה על דרך האפשר. וחסידות ברסלב אומרים שפה הוא התחיל כבר לגלות את סודות הגאולה. עכשיו הוא התחיל לגלות את סודות הגאולה. מה זה סוד הגאולה? יקבצו ושימו בני יעקב. מה זה קשור לגאולה? מה זה העניין של יקבצו? העניין של יקבצו, מה הלשון של יקבצו? קיבוץ. זה ראש השנה של רבנו. אז יעקב אבינו התחיל את כל סודות הגאולה, אמר, תדעו לכם, לעתיד לבוא, יהיה קיבוץ גדול מאוד, בראש השנה באומן, שמה, כשיהיה את הקיבוץ הזה, תדעו לכם שהגאולה מתחילה, שסוד הגאולה מתחיל מהקיבוץ. זה אומרים על דרך הוורט בברסלב, את הנקודה הזאת. עכשיו הוא מתחיל לברך, אבל יעקב אבינו הולך לפי סדר השבטים ולפי הגילאים, הכוונה, לפי סדר שהם נולדו. אז הבכור של יעקב אבינו, כידוע, ראובן. אחר מכן, שמעון, לוי ויהודה. זה ארבעה הבנים הראשונים של יעקב אבינו. לכן יעקב אבינו מתחיל עם ראובן. הוא אומר לו, ראובן, בכורי אתה. כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עז. אבל הוא אומר לראובן, אתה צדיק ואתה הבכור שלי, ראשית כוחי וראשית אוני זה לא דבר פשוט. רש"י אומר, מה אמר יעקב אבינו? מה זה ראשית אוני? ההולדה, התחלת כל ההולדות שלי, זה היה שהייתי בן 84. אתה הטיפה הראשונה שלי. זה דבר מאוד לא פשוט, שראובן, הוא היה השורש של כל יעקב אבינו, זה יצא בראובן. אני לא יודע אם היום אנחנו נספיק לדבר על ראובן, אבל אם לא היום, בשבוע הבא בעזרת השם, כי יש בזה אין ספור תורות וסודות ופנימיות בעניין של ראובן. אבל מיד, אחרי שהוא אומר לו את כל זה, מיד אחרי זה אומר לו יעקב אבינו, הוא מוכיח את ראובן. הוא אומר לו, פחס כמיים, אל תותר. אתה נחפזת,
עשית דבר של חיפזון, הפסדת את הבכורה, הפסדת את המלוכה ואת הכהונה. אתה היית צריך להיות המלך של ישראל, הכוונה משבט ראובן, הכהונה הייתה צריכה להיות משבט ראובן, הפסדת את זה בגלל מעשה שהיה שנקרא פחס כמיים אל תותר. בעזרת השם, את כל הנושא הזה, על מה הוא נחפז, מה זה היה, זה דברים עמוקים מאוד, זה דבר שאנחנו נלמד את זה כעניין בפני עצמו. לאחר, אז אבל הוא מוכיח את ראובן, יעקב אבין מוכיח את ראובן, לאחר מכן הוא ממשיך, שמעון, שמעון, מתי שמזכירים את שמעון, יעקב מיד מזכיר יחד עם שמעון את מי? את האח, זה שני אחים, שביחד, כשהם ביחד זה בעיה, שמעון ולוי. למה זה בעיה שביחד? אומר הזוהר הקדוש, שמעון זה הגבורות הקשות, ולוי זה גבורות גם כן, אמנם יותר מתונות, אבל זה גם גבורות, ששמעון ולוי ביחד, שהם הולכים ביחד, זה סכנה. למה? אנחנו אומרים את זה קצת בבדיחותה. כמובן הם היו צדיקים וקדושי עליון, שמעון ולוי. אבל מכיוון שהם היו מצד הגבורות, אז כשיש איזה בעיה, הם פותרים אותה מיד. כל פעם שאנחנו רואים שיש אנשים עם גבורות, כשיש איזה בעיה, ישר הם מתעוררים עם כלי נשק וזה, זה השורש. השורש. כמובן, אנחנו מדגישים ששמעון ולוי כמובן היו צדיקים מאוד מאוד גדולים, אבל היה להם את הנקודה של הגבורות. לכן, כשהם ראו מה שקרה, שכם בן חמור, לקח את אחותם, את דינה, הם לא שאלו אף אחד, הם לא שואלים שאלה, הלכו והרגו עיר שלמה. 24 אלף איש הרגו. רק שמעון ולוי, לבד, הרגו 24 אלף איש. אבל, בכל אופן, אף על פי שאנחנו מבינים מאיזה מקום זה בא, שהם עשו את זה, אסור היה להם לעשות כזה דבר. אתם צריכים לשאול בעם ישראל שיש צדיק כמו יעקב, צריך לשאול אותו מה לעשות. לא עושים דברים, אנחנו לא עושים דברים על דעת עצמנו. אנחנו עושים על דעת התורה, על דעת הצדיקים, שהם מגלים לנו את התורה. לכן יעקב אבינו מוכיח אותם, הוא מוכיח את שמעון ולוי. אומר, אתם הרגתם את אנשי שכם, אתם אחראים על מכירת יוסף. לכן, הוא אומר להם, שמעון ולוי, אחים כלי חמאס מכורותיהם. אז אתם גבורות קשות. אז יעקב אבינו עכשיו, הוא מדבר לראובן, שמעון ולוי, את שלושתם יעקב אבינו מוכיח ולא מברך. הוא מוכיח אותם, הוא בא אליהם בתוכחות. כאשר, וגם את זה אנחנו בעזרת השם נתבונן, כי זה דברים עמוקים. אבל על כל פנים, את ראובן, שמעון ולוי, יעקב אבינו מוכיח אותם. ואז הוא יודע, הבן הרביעי יודע עכשיו בתור שלי. מי זה הבן הרביעי? אמרנו, אחרי ראובן, שמעון לוי, זה יהודה. שיהודה שומע שיעקב אבינו הולך בדרך של תוכחות, אומרים חזל, יהודה נבעל. הוא אמר, אם את ראובן, שמעון ולוי עכשיו, הוא סוגר איתם את החשבונות ומוכיח אותם, והשם יעזור מה שהולך להיות אצלי. מדוע? כי יהודה התבייש מאוד מעניין מסוים. העניין הזה, אנחנו עוד מעט נראה מהו, זה נקרא מעשה תמר. יהודה מאוד התבייש במעשה הזה, במעשה תמר. לכן רש"י מביא את המדרש, ששמע את זה יהודה, אז יהודה נסוג לאחור. נסוג לאחור. מה זה נסוג לאחור? יש אומרים שהוא עמד כבר ליד הדלת ורצה לצאת מהחדר. הוא רצה לברוח משם. הוא כל כך הרגיש אי נעימות, כזה בושה. יהודה הרגיש שרק לא יזכירו עכשיו את העניין הזה שנקרא מעשה תמר, אז הוא היה מוכן לברוח משם. ויש אומרים שהוא לא רצה לצאת מהמקום, אבל הוא חיפש איזה ארון, איזה פינה להסתתר מאחוריה, אולי יעבור הזעם, אולי יעקב איכשהו לא ישכח ממני, לא יראה אותי. יעקב אבינו שראה את זה, וראה והבין מה יהודה מרגיש, מיד הוא פונה אליו ואומר לו, יהודה, אתה יודוך אחיך. ועל זה שואלים כל המפרשים, למה הוא פנה אליו, כשהוא קרא לו, למה הוא הוסיף את המילה אתה? יהודה, יודוך אחיך. למה יהודה, אתה יודוך אחיך? אומרים חז"ל שבמילה אתה נרמז העניין הזה, שיעקב אבינו ראה מה שקורה ליהודה, ומה שיהודה מרגיש, ושעכשיו יהודה מלא בושה ורוצה לברוח, ואז יעקב אבינו אומר ליהודה, יהודה, אתה לא כמותם. אותך אני הולך לברך. ואיזה ברכות אני הולך לברך אותך? אותך אני מברך את הברכות הכי גדולות מכל הבנים. אתה תקבל עכשיו את הברכות הכי גדולות. למה? יהודה מתבייש במעשה תמר. יעקב אבינו, מה יעקב אבינו אומר ליהודה? יעקב אבינו אומר ליהודה, יהודה, אתה מתבייש במעשה תמר, בוא אני אגלה לך סוד. אתה תקבל את הברכות הכי גדולות. למה? על מעשה תמר.
מאותו עניין שאתה מתבייש, אתה הולך לקבל עכשיו את הברכות הכי גדולות. לכאורה זה לא מובן. אם זה מעשה טוב, שמגיע לו ברכות, אז למה יהודה מתבייש בזה? זה תכף אנחנו נראה. אבל מה הוא אומר לו? מה הוא מברך אותו? הוא אומר לו, יהודה, אתה יודוך אחיך. יודוך, האחים יודו לך. מה הכוונה יודוך אחיך? אומר מדרש רבה, שני פירושים ששניהם אמיתיים. זה לא מחלוקת. שתי ברכות כלולים במילים האלה, יהודה יודוך, אתה יודוך אחיך. שתי דברים כלולים בזה. דבר אחד, אומר לו, אומר יעקב אבינו ליהודה, תדע לך, המלכות הנצחית של עם ישראל, זה מהצאצאים שלך. משבט יהודה, זה המלך האמיתי והנצחי של עם ישראל. עד משיח צדקנו שיהיה מהשבט שלך. לכן מיד אחרי זה אומר לו, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. שבט הכוונה, ההנהגה של עם ישראל, אתה קיבלת את ההנהגה של עם ישראל. אתה, המנהיגות והמלוכה ניתנה לך. זה הברכה הראשונה שהוא מברך אותו. הדבר השני, שאומר יעקב אבינו ליהודה, מה אומר לו? ידוך אחיך, אומר המדרש, מדרש רבה ומדרש תנחומה, אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מעתה, אמר יעקב ליהודה, בניי לא נקראים לא ראובנים, לא שמעונים, לא זבולונים, לא יששכרים, אלא יהודים. כאן נקבע השם שלנו. למה אנחנו נקראים יהודים? פה, ביהודה אתה ידוך אחיך, נקבע השם של עם ישראל, אנחנו נקראים על שמו של יהודה, יהודים. אנחנו יודעים שהשם של האדם וגם השם של עם שלם זה דברים רוחניים עמוקים מאוד. אבל שם יהודה נרמז כל השורש של עם ישראל. יהודה זכה שבשם שלו השורש של כל עם ישראל נרמז בשם שלו. לכן אנחנו נקראים יהודים על שמו של, על שמו של יהודה. מעניין לראות, מעניין לראות את זה, אחר כך תוכלו לבדוק את זה, שיש עם ישראל בהתחלה בחומש בראשית וגם בחומש שמות, עם ישראל מכונה בשם אחר. במה אנחנו מכונים בחומש בראשית בשמות? עברים. ושם אנחנו נקראים עברים. יש סיבה למה התורה קוראת לעם ישראל בהתחלה עברים. בתרגום אונקלוס שמפרש את התורה, בכל חומש שמות, כשיש את המילה עברי, איך הוא מתרגם את המילה עברי? מה הוא מתרגם? עברי. עברי, בתרגום, תרגום מונקלוס זה גם פירוש, הוא מפרש ומתרגם את המילה עברי, הוא כותב עברי. זה בחומש בראשית. בחומש שמות שמוזכר המילה עברי, מה כותב מונקלוס? יהודי. לכן, עכשיו אנחנו מבינים למה אונקלוס שינה את התרגום, שבחומש שמות הוא קורא לעברי עברי, בחומש בראשית. בחומש שמות, אונקלוס כותב, קורא לעברי יהודי. למה? כי בסוף חומש בראשית נקבע השם שלנו. שם נקבע השם שלנו שאנחנו נקראים יהודים. אז כל זה על שמו של יהודה. אבל עכשיו נחזור לשאלה שקודם שאלנו. הרי זה לא מובן. כל זה זכה יהודה בזכות מעשה תמר. אם המעשה של תמר, יעקב אבינו רואה את זה כמעשה כל כך גדול, אז למה אתה התביישת? על מה התביישת במעשה תמר? אומר אור החיים הקדוש על הפרשה, אומר יהודה גם בלי מעשה תמר היה צדיק גדול מאוד, אבל הוא היה צדיק פרטי. בזכות מעשה תמר הפך להיות יהודה צדיק של כלל עם ישראל, שורש של, כלל, של כל עם ישראל ושל משיח צדקנו. אז זה צריך להבין, אם כך, למה התביישת על מעשה תמר? ויעקב אבינו רואה בדיוק הפוך, לא רק שאתה לא צריך להתבייש, המעשה הכי גדול שלך זה מעשה תמר. צריך להבין את המחלוקת הזאת שהייתה בין יהודה ויעקב, על מה ולמה זה היה. אז נזכר קצת בכל העניין של מעשה תמר. כדי להבין את עומקם של הדברים, נזכר מה זה היה מעשה תמר. זה היה, מעשה תמר היה בערך 25 שנה לפני פטירת יעקב. זאת אומרת, לפני הברכות עכשיו, לפני הסיפור הזה, 25 שנה לפני זה היה המעשה תמר. מה קרה במעשה תמר? הגיע ליהודה, היו שתי בנים. הבכור נקרא ער, והשני נקרא עונן, והשלישי נקרא שילו. היהודה הגיע הזמן של ער להתחתן, הלך וחיפש לו קלה. ודאי שהוא הלך וחיפש לו אישה צדיקה מאוד. יהודה היה משפחה חשובה בעם ישראל. בכלל, כל הבנים של יעקב היו חשובים. הלך ומצא לו קלה חשובה. הקלה הזאת, יש אומרים שהיא הייתה הבת של שם, שם ועבר, שם הבן של נוח, יש אומרים שהיא הייתה הנכדה, אבל היא הייתה מהמשפחה של שם. לשם, שם ועבר, היה ישיבה מאוד חשובה בארץ ישראל. כל התורה היו לומדים שם.
הבת או הנכדה, לפי דעות שהיא הבת, לפי הדעה שהיא הנכדה, היא הייתה מתאימה להיכנס למשפחה של יהודה. קראו לה תמר. יהודה לקח אותה ככלה. התחתן איתה, בן הבכור, ער, אחרי כמה חודשים, ער מת. טוב, ער מת, קורה. הוא נתן לה את הבן השני. ייבום, מצוות ייבום. בא אח שלו, עונן. ועכשיו הוא מתחתן, הוא מייבם את תמר. אחרי כמה חודשים, יהודה רואה, מה קורה? השם מרחם, גם עונן מת. יהודה לא יודע מה קרה. איך זה יכול להיות? שתי בנים נתתי לה. שתי בנים מתו. אני יודע, אולי אישה מסוכנת, יש כזה מושג. אישה קטלנית, הבעלים שלה מתים. הגמרא אומרת, אני לא יודע, אישה קטלנית. אנחנו יודעים שזה לא נכון. כי התורה מגלה לנו שאיר ועונן מתו באבון שלהם. הם מתו באבונותם. הם לא מתו בגלל תמר. תמר הייתה צדיקה מאוד גדולה. זה לא קשור לתמר. הם היו, עשו אבון, את האבון הידוע, כמו שהתורה מספרת לנו, ולכן הם מתו. אבל יהודה לא ידע את זה. אנחנו יודעים את זה כי התורה מספרת לנו את זה. אבל יהודה לא ידע את זה. אמר יהודה, מה אני עושה עם אישה כזאת? כל בן שאני נותן לה, מת. אני מפחד לתת לה את הבן השלישי, הוא קטן. נשאר לי עוד בן אחד, בן קטן. אמר לה, אבל הוא לא ידע מה לעשות איתה. אמר לה, שבי, תמתיני, עד כי יגדל שילו. בוא נחכה שיגדל שילו. שיגדל שילו, אני אתן לך אותו. עבר זמן, עברו שנים, שילו גדל, מה רואה תמר? תמר, אישה בינה יתרה. היא מבינה דברים, אישה, בפרט אישה כמו תמר. מה רואה תמר? ואתר תמר כי גדל שילה והיא לא ניתנה לו. תמר רואה, הנה די, שילה גדל כבר, הגיע הזמן, כבר יכול להתחתן איתי. ואני רואה שלא לא עושים פה שום צעד. הבינה תמר בחוכמתה, תמר הבינה בחוכמתה, שיהודה לא מתכוון לתת את שילה, הוא לא מתכוון לתת לה להתחתן איתו. היא הבינה שיהודה לא מתכוון לחתן אותה עם שילה. יהודה, תמר הייתה יכולה לוותר. טוב, לא, אז לא, אז אני אחפש בעל אחר. אבל תמר לא הסכימה לוותר. למה היא לא הסכימה לוותר? תמר אמרה, אני יודעת שמהמשפחה הזאת, אני יודעת מי זה יהודה. אני יודעת מי זה המשפחה של יהודה. כל הצדיקים של כל העולם הולכים לצאת מהמשפחה הזאת. היא ידעה ברוח הקודש, הולך לצאת מפה דוד המלך, שלמה המלך, מלך המשיח. לא מוכנה לוותר על זה. לא מוכנה לוותר. אבל מה היא תעשה? יהודה זה מי התעסק עם יהודה? יהודה זה גיבור, זה אדם קדוש נורא מאוד. אז מה היא תעשה איתו? אז באמת לא היה לה מה לעשות. כשלאישה אין מה לעשות, אז זה עצה, זה הלכה. הלכה כללית, מה עושה אישה? אישה צריכה לדעת, אין כוחה של אישה אלא בתפילה. זה צריך לדעת, בשעה שאישה מתחילה להפציר, להתפלל מעומק הלב לפני הקדוש ברוך הוא, אין לו ברירה לקדוש ברוך הוא, חייב לתת לה את המשאלות שלה. אין יותר חזק בשמיים מתפילות של נשים. לכן, שמעתי מהרב ברנשטיין, שפעם אמר, חז"ל אומרים, 10 קבין של שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו אנשים. ויש אומרים, זה מוסיפים, זה לא כתוב בחז"ל. עד כאן כתוב בחז"ל. ויש אומרים שגם את הקו העשירי של השיחה, גם כאן הם גזלו. אז הרב אמר פעם, שאומרים את זה בלשון, שמחושבים שאומרים את זה בלשון גנאי. אז הוא אומר, לא, מה זה 10 קביל של שיחה? 9 נטלו אנשים. שיחה עם השם. כל הכוח של השיחה עם השם זה אצל אנשים. אישה זה בחינת תפילה. הכוח שלה זה בתורה, הכוח של האישה בתפילה. אז תמר מיד ידע את זה, ואמרה, אני לא מוכנה לוותר להוליד בנים למשפחה הזאת. אני רוצה להוליד בנים למשפחה הזאת. מה עשתה תמר? בינה יתרה. הלכה לברר יהודה. יהודה הצדיק הזה, מתי הוא הולך בדרך לעבודה? ידע שהיה לו צון במקום שנקרא תמנתה. והוא הולך, מדי פעם בפעם, הוא הולך לתמנתה לדאוג לצון, לגוז את הצון שלו. הלכה תמר וביררה, מתי יהודה הולך לגוז את הצון? באיזה זמן הוא הולך? אמרו לה, אפשר היה לברר, דברים שהיה אפשר לברר. מה עשתה תמר? באותו היום שיהודה הלך לגוז את הצון, יהודה בא, תמר הלכה בבוקר מוקדם, על הדרך, באותו דרך, באה בבוקר מוקדם, אומרים חז"ל, התורה אומרת, לבשה בגדים של קדשה. מה זה קדשה? קדשה בלשון התורה, פרוצה, התחפשה לפרוצה. מהבוקר היא באה, היא באה כמה שעות לפני יהודה. ישבה שמה עלם הדרך, מה עשתה שמה מהבוקר?
מהנץ הייתה שמה, בתיקין, מה עשתה שמה? רק בתפילות. השם תרחם עליי, אני רוצה בן מהצדיק הזה, אתה, תעשה אתה, לא יודע, תהפוך את העולם, אני רוצה בן מהצדיק הזה, לא מוכן לוותר על זה. מה זה בן? איך זה בן? יהודה זה, זה אחד הצדיקים הכי גדולים בעולם, איך, מה את חושבת? היא אמרה, אני לא חושבת, הנקודה שלי שאני לא חושבת, אני מדברת איתך. היא אומרת לקדוש ברוך, אני רק מבקשת ממך, שש שעות התבודדות היא עשתה, משם זה המקור שלה, שש שעות התבודדות. אז שש שעות התבודדה שם, תמה, השם, אני רוצה בן מהצדיק הזה. טוב, בינתיים באמת עברו כמה שעות, יהודה הולך על הדרך, מגיע שם. כשיהודה עובר שם, יהודה צריך לדעת, יהודה זה קודש הקודשים. שם יהודה עכשיו בכלל הסתכל על פרוצה, התעסק עם פרוצה, ודאי שלא. גם הוא לא יודע מי זאת, אבל ודאי שלא התעסק איתה. הוא הולך, הוא הולך בדרך. פתאום אומר המדרש, יהודה הולך בדרך, הוא לא מבין מה קורה לו. מה זה פתאום? איזה אש פנימית. פתאום אני, מה זה אני עכשיו פתאום מרגיש שיש פה איזה פרוצה, אני פתאום רוצה את זה. הוא לא מבין, הוא מתחיל להילחם, אומרים חזל, יהודה עם כל הקדושה שלו נלחם בזה, מה לי ולזה הוא אומר? מה פתאום? גם הוא יש לו תפילה, גם הוא מתבודד. הוא אומר לשם, השם, מה זה שייך לי עכשיו הדברים האלה? אומרים חזל דבר נורא, הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאך של תאווה. למה שלח לו מלאך של תאווה? הוא אמר, זה, אם סתם תאווה זה לא, הוא מיד יתגבר על זה, הוא אריה, יש לו כוחות גדולים של קדושה. שלח לו מלאך של תאווה שהכריח אותו ללכת, פתאום יהודה, אומרים חזל דבר נורא, פתאום יהודה מסתובב ובא אליה, הוא בא אל תמר, עכשיו הוא לא יודע מי זאת, היא הייתה מחוסה, הוא לא יודע מי זאת תמר. אומר לה, מה אתן לך כי אבוא אלייך? לא, אומר לה, אבא נבא אבוא אלייך, בוא אני רוצה להיות איתך. היא אומרת לו, והיא משחקת את התפקיד, היא משחקת את התפקיד, היא אומרת לו, מה תיתן לי כי תבוא אליי? מה תיתן לי? באותה תקופה, זה לא היה כמו היום, כספים, אומר לה, ככה זה היה נהוג. אומרת התורה, אומר לה, גדי אשלח לך מן העדר, אני אשלח לך גדי עזים, תמורת המעשה, אני אשלח לך גדי עזים. אומרת, כמו שאנחנו יודעים, התורה אומרת, הסכים את המעשה. אומרת, תן לי, בסדר, תשלח לי גדי עזים, אבל אין לך פה גדי. תן לי ערבון, תן לי ערבון שאתה באמת ישלח לי את הגדי. אמר לה, בסדר, נתן לה את החותמת שלו, את הפתילים, כוונה הציצית והמטה. היה אדם חשוב, הלך עם מטה, נתן לה את שלושת הדברים האלה. אבא נבא אבוא אלייך. תמר, כמו שאנחנו יודעים, התעברה. התעברה מהמקרה הזה, למה? תפילות, זה התפילות של תמר, זה ההתבודדות של תמר. התעברה מזה, ולא רק סם שהתעברה, התעברה בתאומים, שתי תאומים. דרך העולם, הגמרא אומרת, אחרי שלושה חודשים מכירים את הריונה של אישה. שלושה חודשים ראשונים לא יודעים שאישה מעוברת, אחרי שלושה חודשים יודעים. פתאום מתחילים לדבר בעולם, תמר שהיא אסורה, היא יבמה. אסור לה ללכת להיות עם איש אחר, להתחתן עם איש אחר. היא צריכה להשתחרר, יש דרך איך להשתחרר מהמשפחה. אם את לא רוצה, תשתחררי, יש דרך. פתאום אומרים, היא לא השתחררה, היא יבמה. זה לא אשת איש, אבל זה חצי אשת איש. יש בזה צד של אשת איש. פתאום רואים שתמר בהיריון, איך זה קרה? כל אחד מבין, אחד ועוד אחד שווה שתיים. אף אחד מהמשפחה לא היה איתך, הלכת וזנית עם מישהו אחר. באותה תקופה, מכיוון, זה היה, חז"ל אומרים שזה בגלל שזה היה אחרי עדיין המבול, זמן המבול לא היה רחוק. הרי אמרנו ששם זה הבן של נוח. הוא עדיין היה באותה תקופה. אמנם במעשה הזה כבר שם נפטר, אבל לא עבר הרבה זמן. העולם זכר את הרושם הנורא של המבול. לכן, באותה תקופה, כל נקודה של פריצות הייתה מאוד מאוד חמורה באותה תקופה. כשראו את זה, את המעשה הזה של תמר, זה נקרא שהיא פרצה גבולות, החליטו לעשות לה משפט פומבי. זה היה משפט פומבי. אומר המדרש, כל גדולי עולם התאספו במשפט הזה. מי היה במשפט הזה? מי בא להיות נוכח במשפט הזה? קודם כל, האבות הקדושים, יעקב אבינו ויצחק אבינו היה במשפט הזה. לאחר מכן, כל השבטים. וחוץ מזה, התלמידים מהישיבה של שם ועבר, רבנים, כל העולם התאסף למשפט הזה. אמרו, משפט כזה חשוב, צריך שיהיה דעת תורה חזקה. אומרת הגמרא, מי זה אב בית דין במשפט הזה? את מי החליטו שיהיה אב בית דין במשפט הזה? לא פחות ולא יותר, את יהודה. יהודה היה דמות מאוד מאוד חשובה. לכן קבעו, החליטו שיהודה היה אב בית דין במשפט הזה. התחיל להתנהל המשפט. ונזכור מי היה במשפט הזה. יעקב אבינו, יצחק אבינו,
כל האחים של יהודה יושבים שם, אנשי ישיבת שם ועבר ועוד, היה שם משפט פומבי מאוד גדול. הביאו, אמרו, דנו לכאן, לכאן, יהודה פוסק. מה פוסק יהודה? הוציאוה ותשרף. כזה דבר חמור, הוציאוה ותשרף. לוקחים את תמר, לוקחים את תמר לבצע את הפסק דין של יהודה. יהודה פסק, לוקחים אותו. שתמר, בשעה שלוקחים את תמר, תמר אומרת לבן אדם שלקח אותה, בקשה אחרונה אני מבקש ממך. יש לי פה חותמת, פתילים ומתה. לך תיתן את זה לאב בית דין, לכבוד הדיין, לכבוד הדיין, לכבוד הרב, לך תן לו את זה ותגיד לו, אף אחד שלא ישמע את זה, שאף אחד לא ישמע, רק תגיד לי יהודה, למי שזה שייך, לא אני מעוברת. שידע, מאיפה העיבור הזה, זה למי שזה שייך. השליח קיים את בקשתה של תמר, ניגש לי יהודה, אומר לו, בוא, יש לי דבר, זה אני רוצה להגיד לך, דבר סתר, שאף אחד לא ישמע, לוקח אותו לאיזה חדר צדדי, ואומר לו, כבוד הדיין, כבוד השופט, כבוד הרב, תמר, שאנחנו מוציאים אותה עכשיו לשריפה, שלחה אותי ואמרה לי, להגיד לך, שלמי שזה שייך, לא היא מעוברת. האבא זה מי שזה שייך. רק יהודה בעולם יודע שלמי זה. יהודה רואה את זה, באותו רגע שיהודה ראה את זה, מה הבין יהודה? כל התמונה מיד ירדה לנגד עיניו. מיד ירדה לו כל התמונה, מיד הוא הבין מה שקרה פה. הוא הבין, הוא לא רק שהבין, שבעצם האחראי להיריון הזה זה הוא בעצמו. הוא הבין גם למה תמר עשתה את זה. הוא הבין שתמר הבינה שהוא לא מתכוון לתת לה את שילה. והיא רוצה להתחתן עם המשפחה. ובאמת זה האמת, שהיא תתחתן עם המשפחה. לכן מיד אומרת התורה, יהודה, כתוב בתורה, מה אמר יהודה? צדקה ממני. באמת היא צודקת, הכל ממני. אבל במדרש כתוב איזה מלחמה גדולה הייתה ליהודה. איזה מלחמה עצומה הייתה בתוך הנפש של יהודה. בואו ננסה קצת להבין מה היה שם, איך זה קרה. שיהודה הבין את זה, יהודה הבין את זה, עכשיו הולכים ומכינים, הולכים לשרוף אותה. ויש דעה במדרש שכבר התחיל להישרף להפנים. יש דעה כזאת במדרש. שעכשיו יהודה חייב לעצור את כל, את כל המהלך של, של הוציא, שמוציאים אותה לשריפה. מה קורה? הבית דין עדיין יושב. יעקב אבינו שם, יצחק אבינו, השבטים, האחים של יהודה שם, כל העולם שם. יעקב אבינו צריך לקום על הרגליים, יעקב אבינו צריך לקום על הרגליים ולהגיד לפני האבא ולפני הסבא שלו ולפני כל האחים שלו, רבותיי, השם ירחם, אבל זה הנפילה שלי, אני נפלתי פה. אני אחראי על זה. לפני חצי שעה אמרתי, הוציאו אבא תשרף, עשתה מעשה חמור, עכשיו אני מודה לפני כולם. זה אני אחראי על הדבר הזה. אומרים חז"ל, אי אפשר לשער, לתאר את גודל הניסיון. אחד הניסיונות הכי גדולים של האדם בעולם הזה, זה ניסיון הבושה. לבוא להודות, בפרט במעמד כזה, אתה עליך סמכו, אתה אב בית דין, הכל הסמיכות דעת הייתה עליך. פתאום אתה פסקת את הדין, פתאום אתה בא ואתה אומר, רבותיי, כל זה השם מרחם, אבל אני נכשלתי פה, אני נפלתי פה בתאווה, לכן כל ההיריון הזה זה ממני. והחזירו אותה, החזירו מיד את תמר. אומרים חז"ל שאי אפשר לתאר איזה מלחמה פנימית הייתה אצל יהודה. מדוע? כי יהודה יכל להגיד, לא יכל להגיד, בתוכו היה את הקול הזה. אתם יודעים מה? אם כך, אני הייתי עכשיו אומר שיעשו לה שריפה יותר גדולה. למה? מה היא עושה? איזה מין התנהגות זאת? הרי מה, את משחקת? את עושה, עם מי בעצם שיחקת? איתי. אני לא ידעתי שזה את, ואת עכשיו משחקת לי תפקיד של פרוצה, וכל זה, את מביאה אותי למצב כזה של להתבייש? עד רבה, גם על זה עכשיו מגיע לך עוד שריפה. כל זה יהודה היה יכול לטעון את, בתוכו, לטעון את הטענה הזאת. אבל יהודה, זה הנקודה של יהודה, איזה איש אמת. הוא בא ואומר, יהודה בא ואומר ומודה לפני כולם. אומרים חז"ל שאנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו איזה בושה הייתה ליהודה. לכן, אומר המדרש, יוסף זכה לעשות קידוש שם שמיים מאוד גדול במצרים, כמו שאנחנו יודעים, כל הניסיונות שהיו לו שם. הוא קידש שם שמיים מאוד, והצטרף בו עוד אות לשם שלו. לכן נקרא יוסף, אומר כתוב בתהילים, חז"ל אומרים, יוסף. הקדוש ברוך הוא הוסיף לו עוד אי. למה עוד אי? שיש לו שלוש אותיות של שם הוויה, י' כ' ו' סף, זה יוסף, בגלל הקדושה שלו. אומרים חז"ל, אבל ליהודה יש ארבע אותיות של שם הוויה. כי בשם יהודה יש
יוד קי ואף קי. מדוע יש לו ארבע אותיות? אומרים חז"ל, כי יהודה זכה לעשות קידוש שם שמיים ברבים יותר מיוסף. אמנם אין לשאר את גודל הניסיון שהיה ליוסף במצרים, עם כל זה, מה שיהודה הודה לפני כולם, והבושה שהוא עבר בזה, הוא קידש שם שמיים יותר מאשר יוסף. לכן יש לו ארבע אותיות של שם הוויה בשם שלו. זה היה המעשה של, של, של יהודה עם תמר. מי נולד, מי נולד בהיריון הזה? תאומים. התאומים זה פרץ וזרח. אומרים חז"ל, פרץ זה ההתגלות הראשונה של משיח בן דוד בעולם. מפרץ יצא, יצא דוד המלך ויצא משיח בן דוד. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב שפרץ לא היה שורש משיח צדקנו, אלא המשיח בעצמו, נשמת המשיח בעצמה באה בעולם פעם ראשונה בפרץ, והוא זכה להיות משיח. רק לא בהתגלה, עדיין לא התגלה. ככה כותב רבי צדוק, על פי דברי חז"ל. על כל פנים, באמת, באמת, בשעה שיהודה אמר, צדקה ממני, אומרים חז"ל, המילה ממני, היה בה עוד משמעות. מה המשמעות השנייה הייתה? יצא בת קול ואמרה, ממני. הקדוש ברוך הוא אמר, ובאמת באמת כל המעשה הזה, וכל ההשתלשלות הזאת, זה הכל ממני. זה אני גרמתי לכל הסיפור הזה. אומר רבנו הארי הקדוש, מדוע הקדוש ברוך הוא סובב ליהודה ולתמר, שני צדיקים כאלה גדולים, למה הוא סובב את כל הסיבובים האלה? אומר רבנו הארי הקדוש, והוא מסודות הגאולה, שנשמת משיח זה נשמה כל כך גבוהה, שחייבת כל פעם לבוא בהעלמות גדולות מאוד. כל פעם שהנשמה הזאת צריכה לבוא לעולם, היא באה בהסתרות ובהעלמות גדולות מאוד, כי חייבים להסתיר מהעשית רעך את הנשמה הזאת. כל פעם עושים איזה, הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות כדי להסתיר מהעשית רעך שהנשמה הזאת תוכל לבוא לעולם. לכן כל זה קרה. וזה יצא בת קול ואמרה ממני. אומרים חז"ל, הבת קול שיצא ואמרה הכל ממני, מי לא שמע את הבת קול הזאת ולא ידע מהבת קול הזאת? יהודה לא ידע מהבת קול הזאת. עכשיו אנחנו היום יודעים שכל המעשה הזה, זה הכל היה מאת השם, והכל זה היה בשביל להביא את הנשמה של המשיח לעולם. הכל טוב ויפה. אבל יהודה בעצמו, הוא לא יודע את כל זה. יהודה בעצמו לא יודע שהכל זה עכשיו השגחה, ובעצם בהולדה הזאת נולד משיח צדקנו, והוא זוכה להיות בעצם להביא את הנשמה של שורש המשיח לעולם. יהודה לא יודע את כל זה. יהודה, מה יהודה כן יודע? איך הוא רואה את כל המעשה הזה? יהודה רואה את כל המעשה הזה ככישלון. מה הכוונה ככישלון? השם ירחם. אני הלכתי בדרך לגוז את הצון. תמר יש לה את החשבונות שלה, אבל בסופו של דבר מה לי קרה? השם ירחם, אני נכשלתי. פשוט נפלתי. נפלתי פה בתאווה. נפלתי בתאווה. ועוד באיזה סייעתא דשמיא, יש לי עכשיו שני בנים מהמעשה הזה. אבל בעצם אני נכשלתי ונפלתי בתאווה. ככה יהודה רואה את זה. שעכשיו הגיע הזמן שיעקב מברך את הבנים והוא מגיע ליהודה, יהודה, זה מה שרשי אומר, שיהודה רצה לברוח מהמקום מרוב בושה. למה הוא רצה? כי יהודה 25 שנה רואה את כל המעשה הזה ככישלון. נכשלתי, פשוט התאווה התגברה עליי, השם מרחם, היצר הרע היה יותר חזק ממני ונכשלתי ביצר הרע של התאווה. עכשיו 25 שנה יהודה הולך עם ההרגשה הזאת, כי הוא מקיים את מה שהבן שלו אומר, הבן, הכוונה הצאצא שלו, דוד המלך אומר, חטאתי לנגדי תמיד, יהודה מקיים את זה. עכשיו בא יעקב אבינו, ופתאום יעקב אבינו מגלה את הסוד ליהודה, את הסוד שיהודה לא יודע, 25 שנה, עכשיו יעקב אבינו בא ומגלה לו. מה הוא מגלה לו? אומר לו יעקב אבינו, תדע לך יהודה, זה הניסיון בתאווה, זה לא היה הניסיון האמיתי שלך. אתה יודע למה זה לא היה הניסיון האמיתי שלך? כי הקדוש ברוך הוא כפה עליך את המעשה הזה. זה סודות, יש בו איזה סודות מאוד גדולים. המשיח צריך לצאת דרכך. וזה היה בסודות מאוד גדולים. מה היה הניסיון האמיתי שלך בעניין של תמר? רק דבר אחד, אם להודות על האמת או לא להודות על האמת. בשעה שאתה הודית על האמת, לפי האמת אתה עמדת בניסיון הזה. לא רק שעמדת בניסיון, עמדת בניסיון הזה בשלמות עצומה ונוראית מאוד. בשלמות עצומה ונוראית. לכן אתה זוכה לברכות הכי גדולות בזכות מעשה תמר. ואז מסתבר למפרע ליהודה דבר שהוא בכלל לא ידע. יהודה כל השנים מה הוא חשב? אני נכשלתי.
על זה כישלון. זה יודעתי, יודעתי בלית ברירה, מה אני ארוג אותה, מסכנה. אבל באמת, מי השם בכל זה? אני השם בכל זה שנכשלתי בתאווה. יעקב אבינו בא ומגלה לי יהודה, יהודה, אתה אף פעם לא נכשלת בתאווה. התאווה זה היה כפייה דתית, הקדוש ברוך הוא כפה לך את הדבר הזה. זה היה פה סודות נוראים להביא את הנשמה של המשיח. הניסיון האמיתי שלך היה להודות, ואתה עמדת בו, באיזה בחינות עמדת? אומר לו, מטרף בני עליתה, קרא רבץ קריהו חלבי מיקימנו. אומר יעקב אבינו ליהודה, אתה מכל המעשה הזה, זה כל התקומה של שבט יהודה, של המלוכה ושל המשיח, זה בזכות ההודעה הזאת שהודעת. אתה פה הצלת את הנשמה של המשיח, כי אם לא היית מודה, מיד היו מוצאים אותה להישרף, הנשמה הזאת הייתה מתה ולא באה לעולם. איזה קלקול נורא היה. אז זכית לעשות כזה תיקון עצום ונורא, בזה שהודעת על האמת. זה, עד כאן זה המעשה של תמר. אבל פה מתעוררת שאלה. מתעוררת פה שאלה מאוד גדולה. אם יהודה זכה לעשות כזאת מצווה גדולה, וכזה מעשה גדול, זכה לעשות יהודה, אחרי שהוא עשה את זה. היה לו את הניסיון, אחרי שהוא עשה את זה, עבר יום, יומיים, די, גמר, נגמר, הוא עשה את זה. ברוך השם, זכה לעשות את המצווה. אחרי שכל זה, שהוא זכה לעשות כזאת מצווה גדולה, למה לא גילו לו משמיים? יהודה, תדע לך, הרי יהודה מסכן, מסתובב עם בושות. הרי הוא היה ידוע שיהודה היה חסיד ברסלב, זה ידוע, כולם יודעים את זה. זה כתוב בספרים שיהודה היה חסיד ברסלב. אז כל יום הוא היה עושה שעה התבודדות. כל השעה התבודדות הוא רק בוכה, איך נפלתי, איך נכשלתי. השם תרחם עליי. זה הרי, זה הבן של יעקב אבינו, זה קודש הקודשים. אז כל יום הוא בוכה על זה. למה נותנים לי היהודה להצטער? יהודה, השם, תגלה לי יהודה, תשלח לו שליח. תשלח לו שליח, הרי יעקב יודע את כל האמת. תגיד לי, שיעקב אבינו יקרא ליהודה, ויגיד לו, יהודה, בוא תחזק אותו, שיחת חברים, שיחת אבא ובן, שיחזק אותו בשיחה של ברסלב. יגיד לו, תדע לך, כל הנפילה מהשמיים, הכל לטובה, תקום, אל תיפול מזה, אין לך מה להיות בעצבות, השם רצה, תדע לך, הבאת הנשמה, אתה מבין נשמה קדושה לעולם. די, נגמר המצווה. אנחנו רואים, לא, משמיים לא מגלים את זה ליהודה. 25 שנה לא מגלים את זה ליהודה. 25 שנה יהודה הולך עם בושה נוראית. הוא יודע, אני נכשלתי. 25 שנה הוא עושה, מאיפה אנחנו יודעים ש25 שנה הוא מתבייש? מפה מהפרשה הזאת, שכשיעקב אבינו מגיע לברך אותו, הוא רוצה לברוח משם מרוב בושה. רק שיעקב לא יזכיר לי את המעשה הזה. מזה אנחנו לומדים איזה בושה הייתה ליהודה בכל המעשה הזה. פה שאלה, השאלה שאנחנו שואלים, זה שאלה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא הסתיר 25 שנה מיהודה את כל האמת? המעשה עצמו ממני. והניסיון שלך היה להודות. עמדת בצורה נפלאה ושלמה בניסיון הזה. שאלה כלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אומר, שניים מתייחסים לשאלה הזאת. אחד הרב מקומרנה ואחד הרב דסלר בספר מכתב מליאר. ואומר, הם אומרים דבר נורא מאוד. הרב דסר כותב על זה במכתב מליאר ואומר דבר נורא מאוד. הוא אומר, יש מצבים שאדם זוכה לעשות מצווה שהיא מושלמת. המצווה הזאת הייתה שלמה לגמרי, לשם שמיים נקי לגמרי. אומר, הרב דסר מביא חז"ל, שאם אדם זוכה לעשות מצווה אחת בשלמות, רק מצווה אחת בשלמות, אדם זוכה לחיי העולם הבא. כל העולם הבא אדם זוכה לו, בזכות המצווה אחת בשלמות. והוא זוכה שכל הברכות שלו, כל התפילות שלו, הוא צדיק יסוד עולם כבר פה בעולם הזה. אם אדם זוכה לעשות מצווה אחת בשלמות, כמה קשה לעשות מצווה אחת בשלמות? זה מאוד קשה. שאין שום פנייה, שום מחשבה, שום אינטרס לעשות מצווה אחת לשם שמיים נקייה. אם אדם זוכה לעשות את זה, הוא זכה לכל העולם הבא שלו, בזכות מצווה אחת. אומר הרב דסלר, שאדם זוכה לעשות מצווה שלמה לשם שמיים, מיד היצר הרע רוצה לגנוב את המצווה הזאת. וזה לכאורה לא מובן. אדם עשה מצווה. ברגע שעשה מצווה, זה ילטה לשמיים, הערך, החשיבות של המצווה, זה די, זה בשמיים. איך היצר הרע יכול לגנוב, אחרי, מילא, למנוע אותנו לעשות המצווה, לבלבל אותנו, להכניס לנו פניות, זה אנחנו מבינים. אבל אחרי שכבר אדם עשה, נגמר המצווה, הוא עשה מצווה, נגמרה. לשם שמיים, עלתה לשמיים, מצווה עלתה לשמיים. אומר הרב דסלר, היצר יכול לבוא לשמיים לגנוב את המצווה הזאת.
מה שם, לא שמענו כזה דבר. איזה מין דבר זה? היצר יכול לגנוב מצוות לאדם היהודי? אומר הרב דסטר, כן. היצר יכול לגנוב מצוות לאדם היהודי. באיזה אופן? אומר דבר נורא מאוד. ברגע שהוא מכניס מחשבות של גאווה בלב האדם, במחשבה של האדם, אשראי שזכיתי לעשות כזאת מצווה. ספק אם יש בדור הזה איזה צדיק שזכה לעשות את המצווה הזאת שאני עשיתי. אומר, ברגע שאדם חושב את המחשבות האלה, מיד הסמך מם גנב את המצווה. את כל החשיבות, את כל השלמות, הוא פגם בכל השלמות של המצווה הזאת. ברגע שהוא מכניס מחשבות של גאווה לאדם, אומר הרב דסטר, הוא פגע בכל השלמות של המצווה הזאת. אדם חס ושלום יכול לעשות מצווה בשלמות ולאבד אותה ברגע שהוא יפול לגאווה. אומר הרב דסלר, אמר לנו חידוש נפלא מאוד. אומר הרב דסלר, אבל אם יהודי זכה לעשות כזאת מצווה, הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לאדם לשמור על המצווה הזאת. הוא רוצה לעזור ליהודי לשמור על המצווה הזאת, שהמצווה הזאת לא תיפגם ולא תתקלקל בכלל. לשמור על הערך של המצווה הזאת. אומר הרב דסלר, ואיך איך, איך אפשר לשמור? איך אפשר לשמור על על המצווה הזאת שהיצר הרע, הרי שהוא רואה כזאת מצווה, הוא יפעיל את כל הכוחות שבעולם להכניס לבן אדם מחשבות של גאווה. אז איך אפשר לשמור על המצווה הזאת? אומר הרב דסלר, שהקדוש ברוך הוא מסובב סיבות, להכניס לאדם הזה מחשבות של בושה. שאדם מתבייש. איך? הקדוש ברוך הוא, כשאם הקדוש ברוך הוא רוצה שיהודי יתבייש, אז הוא יתבייש, אין לו בעיה. הוא כבר הרבה דרכים למקום. מסובב סיבות שאדם ייפול לאיזה בושה. זה איך, הוא יסובב כבר איזה דרך. ואז האדם יהיה כל כך מלא בושה בעצמו, שמה שהיצר עכשיו יבוא ויכניס לו מחשבות של גאווה, הוא לא יקשיב להם בכלל. למה? הוא ירגיש שהוא כל כך מתבייש. הוא יפיל אותו לאיזשהו דבר לא טוב, או שישלח לו איזה ביזיונות ככה, משהו מיוחד, ביזיונות מיוחדים שיבזו אותו. ואז האדם יהיה כל כולו בתוך הבושה הזאת. כשאדם נמצא בתוך מציאות שהוא מתבייש ממשהו, שום מחשבה של גאווה לא באה באותו זמן. בן אדם עשה עכשיו איזה מצווה, ואחר כך הפילו אותו במשהו לא טוב, אז אם יש לו קצת עירת שמיים, אז הוא כל הזמן הולך וחושב על הדבר הלא טוב שנפלתי. לכן אומר הרב דסלר, שהקדוש ברוך הוא מפיל בושה, מוצא סיבות, דרכים, מפיל בושה לאדם, משאיר אותו בבושה הזאת, הרבה זמן, כדי שהיצר הרע לא יוכל לבוא ולהכניס מחשבות של גאווה באדם. וכל זה למה? כדי לשמור על הערך של המצווה של האדם הזה. אומר הרב דסלר, זה מה שהיה עם יהודה. באמת, כל הנפילה של יהודה, זה לא נפילה בכלל, כל המעשה עם תמר, זה הכל היה מאת השם. זה בכלל זה, כל העניין הזה זה היה בכלל סודות של גאולה, השיחה של בן יהודה ותמר. יהודה זה צדיק האמת ותמר זה השכינה, אבא נא ואבוא אלייך. הצדיק אומר לשכינה, אבא אני רוצה לעשות איתך לעשות את הייחוד העליון כדי להביא את הגאולה. כל זה היה דברים גבוהים מאוד ועמוקים מאוד. אבל, אומר רב דסלר, אבל הקדוש ברוך הוא הסתיר את כל העניין הזה מיהודה. הוא השאיר 25 שנה, השאיר בלב של יהודה את המחשבה ואת הידיעה הזאת, אני נפלתי ונכשלתי. יכן יהודה מסתובב 25 שנה מלא בושה. הבושה הזאת שהרגיש יהודה שמרה על המצווה, המצווה האמיתית שהוא עשה, שהוא הודה שהיא הייתה כל כך שלמות, היה בה כל כך הרבה שלמות במצווה הזאת, שכל עם ישראל נקרא על שם המצווה הזאת, על שם ההודעה, לכן אנחנו נקראים יהודים, על שם הנקודה של להודות על האמת, המצווה הזאת לא נפגם בה שום דבר אפילו כחוט השערה, כל זה בזכות מה? בזכות הבושה של יהודה. אומר הרב דסלר, 25 שנה הקדוש ברוך הוא הוליך את יהודה בבושה הזאת, כדי שהמצווה תישאר בשלמות שלה. אומר, מוסיף על זה הרב דסלר, אומר וצריך לדעת, וכך דרכו של הקדוש ברוך הוא להניג אותנו, שהקדוש ברוך הוא רואה יהודי, שברוך השם רוצה להתחזק בדברים טובים, ועושה דברים טובים, ומתחזק, תדע לך, טיפול עליך, כבר משמיים יסובבו שיהיה לך איזה ביזיונות, יהיה לך איזה בושה, תלוי איך, זה כל אחד לפי העניין שלו, או שהקדוש ברוך הוא יכשיל אותך באיזשהו דבר שבאמת אתה לא אשם בו בכלל, ואתה לא אחראי עליו בכלל, אבל הקדוש ברוך הוא יעביר אותך דרך העניין הזה, או לא, או שהוא יכול לשלוח לך מישהו שמאוד מאוד אוהב אותך, מאוד מאוד אוהב אותך, ובעזרה, לפחות 3-4 פעמים ביום הוא יגיד לך שאתה הכי הכי גרוע בעולם. כל יום הוא מסור 5-10, אתה הבן אדם הכי גרוע בעולם. אתה לא תבין. בן אדם לא מבין. מה הוא רוצה ממני? למה הוא מבזה אותי? מה, אני אוהב אותו, חבר שלי, הוא דוד שלי, זה אבא שלי, זה אמא שלי, זה אשתי, הילדים שלי. למה הם מבזים אותי? למה הם מבזים אותך? כדי לשמור לך על המצוות.
שאומרים לך למצוות, שהעבודה שלך, שכל הדברים החשובים שאתה עושה, באמת אתה עושה דברים נפלאים. אתה באמת עושה דברים נפלאים. אבל אסור שאתה תדע שאתה עושה דברים נפלאים. כי אם אתה תדע, היצר הרע יבוא ויגנוב לך את זה. לכן ידאגו לשמור לך למצוות. בפרט, רבנו אמר, אתם תביאו ליטית ולבנים ועשה מזה בניינים נפלאים בשמיים. כתוב בזה בחיים מוהר"ן. אז רבנו אמר זה לשון משל. מה זה טיט ולבנים? טיט ולבנים זה מצוות ומעשים טובים, תביאו לי. אני כבר אבנה דברים נפלאים מזה בשמיים. אבל רבנו יודע שהרי היצר רע, אנחנו יכולים להביא לו טיט ולבנים נפלאים, הכי הכי איכותיים בעולם, אבל היצר רע אחר כך יכול לקלקל את זה. לכן רבנו דואג לשמור על הטיט והלבנים. מה, איך הוא שומר? רבנו אמר, פנים בעולם הזה כבר לא יהיה לכם. תתקרבו אליי, תבואו, תיסו לאומן. הבן אדם נוסע לאומן בראש השנה, החברים אמרו לו, תשמע, זה התיקון הכללי, זה התיקון הנצחי. רבנו אמר שידאג, אז יהודי, ברוך השם, מאמין, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, תמימים, נוסעים לאומן. הגענו בראש השנה, ערב ראש השנה אמרו לנו, זה העיקר העניין להגיד תיקון הכללי, בידוי דברים, פרוטה לצדקה. עשינו את כל המהלך הזה. אחר כך בן אדם חוזר הביתה, אחרי חודש, חודשיים, עומד. אמרו לי, תיקון הכללי, איזה תיקון הכללי? בינתיים אני רואה ביזיונות הכללי. את כל הביזיונות של העולם מעבירים עליי. הגש אליי לפי כמה שבועות מישהו, אמר לי, תגיד, מה, אני נסעתי, באמת, האמנתי לכם, חסידי ברסלב, שאני אגיע לאומן, אני אקבל את התיקון שלי. אומר, אתה יודע, אנשים כאילו השתגעו לבזות אותי. אף פעם לא ביזו אותי בכאלה ביזות, רק נסעתי לאומן, מאז שחזרתי מאומן, השם מרחם. אומר, אתה יודע, הוא סיפר לי, אומר, אבא שלי, כזה יחסים טובים יש לי איתו. אומר, מהרגע שחזרתי מאומן, הוא לא מפסיק לבזות אותי, ואני לא יודע על מה. אמרתי לו, אני אגיד לך, אני אספר לך מי השם. תדע לך, אם אתה רוצה באמת את השם, לך, תיסע בחזרה לאומן, תגיד לרבנו, הרבנו, אתה השם בכל. רבנו דואג שעתית ולבנים, המצוות המעשים טובים שאנחנו נותנים לו, הוא דואג שזה לא ייפגם. זה מה שאומר רב דסלר. פתאום אדם עובר נפילות, עובר ביזיונות, עובר את... כל משבריך וגליך עליי עברו. מדוע? רבנו אומר, ראיתי שרבנו חזר מארץ ישראל. אז רבנו, באו החסידים לקבל אותו, אז רבנו אמר, פעלתי בשמיים, פעלתי שפנים לא יהיה לכם בעולם הזה עד ביד משיח צדקנו. זה מי שנוסע לאומן, אמר תיקון הכללי, התחייב בביזיונות. אין מה לעשות, זהו, התחייב בביזיונות. או שמישהו יבזה אותו, או שהנפש שלו תבזה אותו, שמשמיים יבזו אותו, אבל זה חייב להיות המהלך הזה. אבל כל זה, זה שמירה עצומה. השמירה העצומה על כל הערך, על כל האיכות של המצוות והמעשים טובים שאדם עושה. ובעולם הזה זה לא נעים, אבל מזה נעשים הבניינים הנפלאים למעלה. באותו עניין, הרב דסלר, בספר מכתם אליהו, הרב דסלר כותב דבר נורא, הוא מביא סיפור נורא. לפני כמה שנים סיפרנו את הסיפור הזה, נזכיר אותו. הסיפור הזה מובא בגמרא בירושלמי, במסכת תענית. והגמרא מספרת שבתקופת רבי אבאו, רבי אבאו היה מר הדאתרא דארץ ישראל אחרי רבי יוחנן. זה תקופת ראשוני המוראים. אז היו גדולי עולם, המוראים הראשונים, גם האחרונים, הכל שכן הראשונים. זה היו, כתוב שהיו מורידים את הרגל, היו הופכים את כל העולם המוראים. בתקופת רבי אבאו הייתה תקופה שלא ירדו גשמים. אומר, מספרת הגמרא ש... רבי אבאו וכל החכמים התפללו, עשו תעניות, תיקונים, ייחודים, שום דבר לא עזר, לא יורדים גשמים. עבר זמן, רבי אבאו אמר, ראה, הכל סגור. עשה שאלת חלום, ביקש שיגלו לו בחלום, למה לא יורדים, מה אנחנו יכולים לעשות כדי שירדו גשמים? רבי אבאו עשה שאלת חלום, היה צדיק גדול מאוד, אז גילו לו בחלום, אמרו לו, תראה, אתה רוצה שירדו גשמים? יש יהודי. יהודי פשוט, קוראים לו פנטקקה. ככה השם שלו. לך חפש את פנטקקה, אם הוא יתפלל, ירדו גשמים. רבי אבאו קם בבוקר, מיד שלח שליחים בכל הארץ לחפש את פנטקקה. מצאו, השליחים מצאו, יהודי שקוראו לו פנטקקה, באו אליו, אמרו לו, השליחים אמרו לפנטקקה, אמרו לו, תשמע, אנחנו שליחים של רבי אבאו, גדול הדור. זה היה מר הדאתרא של ארץ ישראל. אמרו לו, רבי אבא אמר לך שתתפלל שירדו גשמים. היה יהודי תמים, פשוט, התפלל, ירדו גשמים. באמת התפלל, ירדו גשמים. רבי אבא, אומרת הגמרא, רבי אבא, הוא רצה לדעת מי זה היהודי הזה. קרא לו,
שלח שליחים וקרא לפנקקה שיבוא אליו. פנקקה הגיע לרבי אבאו, שאל אותו, אומר, אני כניס איתו בשיחה, להכיר אותו, מי זה הצדיק הזה? שאל אותו רבי אבאו את פנקקה, אמר לו, מה אומנותך? כבדה, ממה אתה מתפרנס? אמר לו פנקקה, חמש עבירות אני עושה בכל יום. אמר לו, איזה עבירות אתה עושה? אמר לו, אני מנהל בית בושת. אני המנהל שם. והוא מציין לו את כל מה שהוא עושה שם, בסך הכל זה יוצא חמש עבודות הוא עושה שם. הוא אחראי על המקום. לא ברור מהגמרא אם הוא הבעל הבית או המנהל עבודה, נראה שהוא המנהל עבודה, לא הבעל הבית, אבל כל יום הוא דואג למקום. אז הוא בעצמו סופר, פנקקה סופר חמש עבירות שהוא עושה שם. הכל קשור לניהול המקום. אמר לו רבי אבאו, אחרי הכל, אתה בזכותך ירדו גשמים, אז בוודאי יש לך איזה מעשה טוב שעשית. אמר לו פנקקה, לא זוכר שהוא מעשה טוב שעשיתי מיוחד. היה יהודי, בסדר, הוא מנהל בית בושת, אבל הוא הולך בבוקר ומתפלל, זה לא סותר. יש יהודים שזה לא סותר אצלם. אמר לו רבי אבאו, בוודאי עשית איזה מעשה טוב. אמר לו פנקקה, לא זוכר. אמר לו, טוב, אז תזכר, חייב להיות, לא יכול להיות. התחיל לחשוב פנקקה, אומר, אולי, תראה, אני אספר לך איזה מעשה שהיה לפני כמה שנים. לפני כמה שנים באה לאישה, למקום עבודה, ואמרה לי, אני רוצה לעבוד פה. אמרתי לה, ביתי, מה הלך ולמקום הזה? היא אמרה לו, אנחנו עניים, בעלי חובות, לקחו את בעלי, זרקו אותו לבית הסורים, אמרו, לא משחררים אותו עד שהוא לא מביא את הכסף. אני רוצה להביא כסף, לשחרר את בעלי. אמרתי לה, ביתי, זה לא המקום בשבילך. הלכתי ומחרתי את הקרים שלי, את המצעים שלי, את השמיכות שלי, נתתי לה את הכסף, אמרתי לה, ביתי, לכי תבדי את בעלך, זה לא המקום בשבילך. והיא הלכה ועשתה את זה. אמר לו רבי אבאו, ראוי אתה שירדו גשמים בעבורך לעם ישראל. כך אומרת הגמרא. כולם שואלים שאלה, הרי הסיפור הזה, באמת, אין ספק, המצווה של פנקקה, המצווה נפלאה, יקרה מאוד. אבל, אחרי הכל, כל המפרשים של הירושלמי, של הגמרא הירושלמי, כולם שואלים את השאלה הזאת. וכי לא היו צדיקים שהיו עושים מצוות בדור של רבי אבאו, זה דור של המוראים, זה הדור של הגמרא. לא היה צדיקים שהיו עוסקים בחסדים. הכל התורה של עם ישראל, של רבי אבאו ושאר המוראים, הייחודים, הכוונות, התפילות, כל זה לא הועיל, והמצווה הזאת שעשה רבי אבאו עומדת כנגד כל הדברים האלה. איך זה יכול להיות? כל המפרשים של הירושלמי שואלים את השאלה הזאת. כולם שואלים את השאלה הזאת. אומר הרב דסלר, דבר נורא מאוד. איזה דבר נורא אומר הרב דסלר? אומר הרב דסלר, פנקקה עשה את המצווה הזאת, בשעה שהוא עשה את זה, הוא עשה אותה בכזאת נקיות ושלמות לשם שמיים, שזו הייתה מצווה שלמה ונקייה. מצווה שלמה. אומר הרב דסלר, ובזכות המצווה הזאת הוא כבר בן עולם הבא. וראוי היה להיות אחד מצדיקי הדור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כדי לשמור על הערך של המצווה שלא תיפגם, אומר הרב דסלר, השאיר אותו בעבודה הזאת. אומר, אני יודע, בעבודה הזאת לא יהיה לו שום גאווה. ואדם שמנהל בית בושת, אין לו שום גאווה בעולם. אם יש לו טיפה יראת שמיים, טיפה דעת. אומר, השאיר אותו במקום הזה, כדי שהוא יתבייש בעבודה שלו, ועל ידי זה לא נפגמה המצווה הזאת בשום פגם. עכשיו שצריך מישהו שיפעל בשביל עם ישראל גשמים, אז יש לנו את פנקקה. קדוש ברוך הוא שמר על פנקקה, על המצווה הזאת של פנקקה. זה דבר נורא, זה דבר נורא. אם הרב דסלר לא כותב כזה פירוש ויש לנו כזה סיפור בגמרא, מי יכול לשער כזה עניין? אבל מה עומק הדבר? עומק הדבר זה שיהודי עושה מצווה אחת בשלמות, באמת הוא כבר צדיק יסוד עולם וראוי, והוא בן עולם הבא. יש לו כבר את כל העולם הבא. ואז אנחנו רואים הלכה למעשה, מעשה שכתוב בגמרא, זה הלכה למעשה, מה זה ערך של מצווה של אדם יהודי, אבל גם אנחנו לומדים מפה מה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות כדי לשמור על המצווה הזאת. להפיל את האדם לביזיונות ולבושה הכי גדולה, ובלבד שהיצר הרע לא יוכל לפגום במצווה הזאת. אז זה כל המעשה של יהודה. כל המעשה של יהודה. התחזקות בשבילנו, שאנחנו צריכים לדעת, שמי שהיה באומן, מי שהתחייב בחיוב הזה הגדול, שהיה באומן, ואחר כך הוא רואה שעובר עליו משברים, גלים, ביזיונות, שידע שהשם בזה, לא להתחיל השם, האנשים רבים עם האישה, עם ההורים שלהם, החברים שלהם, המנהל עבודה,
יש כאלה שלא מצאו, התחילו לריב עם נתניהו, אמרו שנתניהו אשם בכל מה שקורה. אז צריך לדעת, מי שהיה באומן, כל הביזיונות, אז מי שרוצה כבר לדעת באמת מי האשם האמיתי, שיסע בחזרה לאומן ויגיד לרבנו, אתה האשם. אתה אחראי לכל מה שעובר עליי. וכל זה, זה כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. כדי לברר את הגאווה, זה הקליפה הכי קשה של לברר אותה. בפרט אם האדם קשור עם הצדיק, כל מה שקורה לאדם בחיים, כל הסיבובי חיים שאדם עובר, זה הכל כדי לברר את היצר הרע הזה של הגאווה. אז זה אומר על זה הרבי מקומרנה, שזה נקרא קליפת נוגה. קליפת נוגה זה קליפה כל כך קשה לברר אותה, האדם כל כך קשה לו לברר אותו, אפילו צדיקים גדולים, ממש היו צדיקים וקדושים מאוד, כל החיים שלהם הם פחדו מהיצר הרע הזה, מהיצר הרע. זה הרבי מקומרנה מספר על הדוד שלו, היה אחד מצדיקי הדור, קראו לו רבי צבי מזידיצ'וב. היה בתקופתו הדוד של הרבי מקומרנה, גם היה אדמו"ר, היה נקרא שר בית הזוהר. היה כמעט בעל, בבחינת בעל רוח הקודש בהשגות, בסודות התורה, בפנימיות, הדוד של הרבי מקומרנה. אז הוא כותב בספר שנקרא אוצר החיים, כותב הרבי מקומרנה, ואמר לי דודי ומורי, הרב מזידיצ'וב, אמר לי שבגיל 40 עדיין פחדתי מקליפת נוגה, שמא כל מעשיי, הכל זה בא מהגאווה. ככה אמר לו הרב מזידיצ'וב. אבל צריך לדעת שאם היינו אצל רבנו, אז בנקודה הזאת אנחנו סופרים על רבנו. צריך להגיד מדי פעם ופעם, להגיד לצדיק, רבנו, תשמור על המצוות שלי. רק שזה יהיה ברחמים, שהביזיונות יהיו ברחמים. שלא יהיה יותר מדי ביזיונות. כי לפעמים רבנו קצת לוחץ על הנקודה הזאת. אז זה העומק של העניין של יהודה. לכן זכה יהודה לעשות מעשה כזה עצום ונורא, להודות לפני כל העולם, לפני כל העולם, אבל זכה על זה על המלכות הנצחית. כיוון שאנחנו מדברים על הנקודה של בושה, צריך לדעת, אחד הדברים הכי הכי מצערים את האדם זה בושה. אין ספק. אבל מיד צריך לדעת שאנחנו לא מזמנים, אנחנו לא מבקשים בושות. יהיה רצון שלא נבוש, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אבל אם כבר מזמנים לאדם, אם כבר זה קורה שאדם מתבייש, צריך לדעת שבאותו רגע שאדם מתבייש, אפילו אם הבושה באמת על דבר באמת שהוא לא בסדר. לפעמים אדם מתבייש ובאמת מגיע לו להתבייש. אבל עצם העובדה, אם יהודי מתבייש, באותו רגע זה פותח לאדם את כל השערי שמיים. באותו רגע זה פותח לאדם את כל השערי שמיים, ואדם יכול לזכות בזכות הבושה הזאת רק לקבל, רק שאדם יקבל את זה, באמונה. כשאדם יתחבר לקדוש ברוך הוא, לא יבוא בטענות, לא לריב, לא להתחיל לראות באנשים ולהתבקר עם כל העולם. עבר עליך איזה נקודה של בושה, באותו רגע תתחבר עם הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי באותו רגע אתה מתחבר עם המקום הכי גבוה, שאתה לא יכול לא בתורה שאתה לומד, ולא בתפילות, ולא בהתבודדויות, בשום דבר אתה לא יכול להתחבר עם כזה מקום גבוה. אדם יכול לזכות ממש לגן עדן על כל בושה שעובר עליו. זה כתוב בספרים הקדושים. כתוב שהיה מעשה של המחרף והמגדף, שהיה כתוב ודיקב את השם. אומר רבנו אריה הקדוש, הוא גידף במדבר. אז כתוב, רבנו אריה הקדוש אומר, מה זה וניקב את השם? הלשון וניקב. המשמעות הפשוטה שהשם מרחם, בלשון הפוכה, אני אומר ברך את השם, בלשון הפוכה. אבל למה כתוב את הלשון וניקב את השם? אומר רבנו אריה הקדוש שעשה נקב בכל העולמות. שמעתי פעם מהרב, הרב אנשיטה שאמר, הוא עכשיו עשה כזה דבר חמור, אז למה הוא עשה נקב בכל העולמות? אמר הרב שהמגדף עבר בושות מאוד גדולות. סיפור שלם, למה הוא עבר בושות מאוד גדולות? אומר, באותו רגע, אם הוא היה שותק על הבושות האלה, השתיקה הזאת הוא עשה שערים, בגלל הבושה שהוא קיבל, עשה שערים בכל העולמות, ויכל לזכות לגן עדן, אם הוא רק היה שותק על הביזיונות שהוא קיבל. קיבל ביזיונות גדולים. רק היה שותק, היה זוכה לחיי העולם הבא. לפני כמה ימים ראיתי מדרש פליאה, ממש מדרש פליאה, אבל זה מדרש חזל. המדרש אומר שבשעה שאליעזר הלך להביא את רבקה ליצחק הידוע, כל המעשה שאנחנו יודעים שאליעזר הלך להביא את... כתוב שבשעה שהוא הביא את רבקה, אז רבקה הייתה על הגמל,
והם הגיעו לארץ ישראל, פתאום היא ראתה מישהו שהיא נבהלה ממנו. כתוב, איש הדור, ראתה כאיזה איזה אור רוחני יוצא מתוך השדה. מי זה היה? יצחק, בעלה, מי שעתיד להיות בעלה. יצא מהשדה, הוא יצא מהתבודדות, הוא היה בהתבודדות במערת המכפלה. אז הוא יצא מהשדה, אז רבקה ראתה אותו, היא נבהלה, היא לא ראתה מעולם קדושה כזאת. אז היא נבהלה. אז כתוב שהיא נפלה מעל הגמל. זה, כל זה התורה מספרת לנו. אומר המדרש, שבשעה שהיא נפלה מהגמל, היא איבדה את הבתולים שלה. מהנפילה הזאת היא איבדה את הבתולים שלה. טוב, עבר. יצחק בא והתחתן איתה. יצחק רואה, השם מרחם, הוא לא מוצא בתולים לרבקה. אומר המדרש, יצחק הלך לאבא, לאברהם אבינו, אומר, אבא, לא מצאתי בתולים לאשתי. מה קורה פה? אמר לו, המדרש אומר, אמר אברהם יצחק, צריך לבדוק אם לא היה איזה מקרה עם אליעזר בדרך. זה דבר נורא. יצחק בא, יצחק זה גבורות, זה לא עכשיו, הוא לא, זה גבורות יצחק, פחד יצחק. יצחק ישר בא לאליעזר, אמר לו, אליעזר, למה לא מצאתי בתולים לאשתי? אז אתה אשם בזה. אמר לו, אליעזר, חס ושלום. לא, אמר לו, יצחק זה גבורות, לא, זה אתה אשם. אמר לו, יצחק, מה פתאום? אני לא עשיתי, לא הייתי עושה כזה מעשה. אמר, טוב, תוכיח לי שלא עשית מעשה כזה. שאיך הוא יוכיח לו כזה דבר? אומר המדרש דבר נורא. אליעזר נזכר שרבקה נפלה מהגמל. אז אמר, אז הוא סיפר לו, היא נפלה מהגמל, אולי שם איבדה את הבתולים. טוב, אבל איך תוכיח כזה דבר? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא שלח מלאך לשמור על הבתולים של רבקה, באותו מקום שהיא נפלה. אליעזר הלך עם יצחק לאותו מקום ומצאו את הבתולים. ואז יצחק האמין לאליעזר. זה הסיפור של המדרש. אומר המדרש הזה דבר נורא מאוד. אומר, איזה בושה אליעזר קיבל בשעה שיצחק בא אליו. עכשיו הוא אומר לו, לא רק באתי בעצמי, באתי גם בשם אבא שלי. לא, תדע לך, גם אברהם סובר ככה, שאתה אשם בזה. אומר המדרש, אליעזר עבר כזה בושה באותו רגעים שיצחק השים אותו, אומר המדרש, בזכות זה, בזכות הבושה הזאת, זכה אליעזר להיכנס בחיים לגן עדן. ידע, יש מדרש, אליעזר זכה להיכנס בחייו לגן עדן. אומר המדרש, למה? בזכות הבושה הזאת שהוא התבייש, ממה שיצחק בא והשים אותו. מכל זה אנחנו רואים איזה דבר זה, אנחנו לא רוצים בושה, אנחנו אומרים שלא נבוש לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. אבל איפה שכבר זה בא, באונס, בא אלינו הבושה, אז צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא שלח לנו עכשיו את המתנות הכי יקרות בעולם. התביישנו, זה המתנות הכי יקרות בעולם. יהיה רצון שנזכה לחיי העולם הבא, בלי כל הבושות האלה. בעזרת השם, אמרנו כמה פעמים, ובעזרת השם, נחזק את הדבר הזה. אחד הדברים החשובים ביותר בתקופה שלנו, זה העניין של ההפצה. ברוך השם, רואים את זה בכל מקום, בכל אתר, הלבבות מאוד מאוד נפתחים. הלבבות מאוד נפתחים, ועכשיו בפרט, ככל שהזמן עובר, ולצערנו הרב רואים שהעולם עובר גלות עצומה, וזה גלות בנפש. זה בכל מקום, כל מקום רואים את זה. מה שהיום זה מחזק את הנשמות, ועוזר לנו, נותן לנו את הכלים לסבול את הגלות האחרונה, זה ברוך השם, אנחנו רואים שזה רק העניין של הצדיק. רק הצדיק יכול לעזור לנו בדבר הזה. כי העולם לא יודעים, במקומות אחרים, לא יודעים איך להתמודד עם כל המצוקות שעוברות היום על עם ישראל. ומן הסתם כל אחד רואה את זה ויודע את זה, והרבה פעמים אנחנו גם מרגישים את זה, שעובר כל כך הרבה צער. לכן העניין של ההפצה עכשיו זה ממש ישועה, ואי אפשר לתאר, אנשים שמקבלים את הדיסקים, ספרים, שמתקרבים לצדיק, זה כל הישועה של האדם. לכן זה עניין גדול מאוד, זה מצווה מאוד גדולה. לכל אחד להתחזק, מה שהוא יכול, אפשר לקחת כמה, זה כל ערכה זה 100 שקל, אפשר לקחת כמה ביחד, לבד, ביחד, לא משנה. ויהי רצון שבזכות זה, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים.